מתי בפעם האחרונה באמת צחקתם על הזוגיות שלכם? זה יושב על זה שכנראה יושבת לידך ואתה נזהר. אני צוחק. ברוכים הבאים למופע שיגרום לכם להבין אחד את השנייה, להפסיק לריב על שטויות ולאפשר את התופעה הזאת שקוראים לה זוגיות או נישואין. ונכיר את המאפיינים של הזוגיות שלכם בהקשר לתקשורת ולסגנונות שיש בתוך הדינמיקה ביניכם, ונשלב גם קצת שירים כדי שזה לא יכביד. ואנחנו שניים, בטח לא לבד. אמנם זהו לא טיפול זוגי, אבל יש מצב שאני אחסוך לכם כזה, כי במהלך הערב נזהה את הסגנון שלך ושלך, ופתאום הכל יתחיל להתבהר. קצת יותר טוב, למה את מתנהגת כמו שאת, ולמה אתה כמו שאתה. או מה את בעצם אומרת, ולמה אתה מתכוון באופן שבו אתה מדבר. תלמדו גם איך לריב נכון. תוכלו לפרק מתחים עוד לפני שמתפוצצים. לריב זה טוב או רע? חשוב. שיעורי בית שלכם זה לריב היום. יהיה פה המון צחוק, אבל אל תתפלו אם פתאום תרגישו גם דמעה קטנה של התרגשות וקרבה, וכדי לעשות לכם עוד יותר טוב על הלב, אני אקדיש לכם שירי אהבה, כדי שתחזרו הביתה עם יותר כוחות ויכולת להמשיך את מסע האהבה שלכם. אני תפקידי לנגן לך את המאור.